אלי דיין, חבר ועדת מפלגת העבודה, ישראל זיו, מזכיר הסניף, ויובל אבני, צעירי העבודה באשקלון. שלום לכם. שלום וברכה. יום גדול למפלגת העבודה, צריך לבחור יושב ראש חדש. אלי דיין, במי אתה תומך? אני תומך בבוז'י הרצוג, כיושב ראש מפלגת העבודה, ואני פעיל מאוד, עושה הכל כדי שיבחר היום ליושב ראש מפלגת העבודה. למה בוז'י? יש את, את שלי, למה דווקא בוז'י? שלי יש לה הרבה זכויות, אבל הגיעה לתקרת הזכוכית. היא לא תוביל את מפלגת העבודה כאלטרנטיבה. אנחנו צריכים מנהיג חדש, שיכול להביא קהל חדש. תזכור, היום מפלגת העבודה אין לה ייצוג בכנסת, מאשדוד עד אילת. אין לה ייצוג בצפון, אין לה ייצוג במושבים, בקיבוצים, בערי הפיתוח, במגזר הערבי, במגזר הדרוזי. כל אלה אנחנו צריכים להחזיר אותם. בוז'י מסוגל להחזיר אותם, ולצערי שלי יש לה הרבה זכויות, היא שיקמה את המפלגה, אבל היא צריכה להיות עכשיו שותפה לצוות לרשותו של בוז'י כדי לקרב את כל הכוחות האלה ושנהיה אלטרנטיבה אמיתית לשלטון. ישראל, למה שלי? שלי ודווקא שלי. מהסיבה הפשוטה, מפלגת העבודה לצערי הרב מזה שנים, שהיא חולה במחלה כרונית שהיא נקראת עריפת ראשים. משנת 82 לא זכינו לשמור על יושב ראש מכהן יותר מקדנציה אחת. ואולי זו אחת הסיבות שמפלגת העבודה לא מצליחה להתרומם. על כן, הבחירה היא לא חייבת להיות ולא צריכה להיות אישית. אני בשביל גילוי הנאות הייתי יושב ראש מטה של בוז'י בבחירות לכנסת ה-19. היום לקחתי צד, והצד שבחרתי הוא לא בהכרח נגד בוז'י, כי הם שניהם אנשים ראויים וטובים ואיכותיים. אבל מפלגת העבודה צריכה לשמור על יציבות ועליה לחזור לשלטון. בלי יציבות פנימית לא תהיה הצלחה חיצונית. על כן, מפלגת העבודה וכל המתפקדים בארץ צריכים לקחת בחשבון שכדי שמפלגת העבודה תצליח להתרומם ולחזור לשלטון, עליה לשמור על יציבות, והיציבות אומרת לא מחליפים סוס דוהר בעלייה. שלי, יש לה זכויות כשם שיש לבוז'י, אבל לשלי יש יכולות שלא תמיד יש לאחרים, ועליה להישאר שוב קדנציה נוספת להוביל את מפלגת העבודה. היא היחידה שיכולה להחזיר הרבה מאוד מנדטים מיאיר לפיד, מבנט, שבעצם היו על סף, על סף כניסה למפלגת העבודה, ושבוע לפני פספסנו. היום אותם המצביעים שהלכו לבנט וללפיד גילו בלוף אחד גדול, והיום הם מאמינים בדרך של שלי, כי שלי אשת דרך, אשת יכולות, אשת עקרונות, והיא גם למדה מטעויות, למדה לתקן. בוא ניתן לה הזדמנות נוספת ונשפוט אותה אחרי הקדנציה שנייה. אני מאמין וכולי תקווה שאם היא תצליח, והיא תצליח בסוף היום להיבחר לקדנציה נוספת, היא תוכיח שמפלגת העבודה יש לה יכולות ויש לה כוחות לחזור לשלטון. מקווה שכך זה יהיה בסוף היום. יובל, למפלגת העבודה באשקלון אין נציגים, כמו שאמר דיין. מה אתה חושב על זה בתור נציג של ציבור הצעירים באשקלון ובדרום בכלל? אני חושב שביום הזה, שהוא יום חג בסניף באשקלון, יש את ישראל זיו, ראש המטה של שלי, יש את אלי דיין ושלמה ארבלי, מסתדרות הגמלאים, שמנהלים את המטה של בוז'י הרצוג. כמו שראית, יש 500 חברי מפלגה באשקלון, חברי סניף. יש לנו מועצת סניף, אני חבר מועצת סניף, אני חבר ועידה, תלינו שלטים, יש נציגים, משקיפים בקלפיות, המטות עובדים. ולשאלתך, אני באמת חושב שהציבור צריך לבחור באדם שיכול לקרב מצביעים מקהלים נוספים, מיש עתיד של יאיר לפיד, מהתנועה, מהליכוד אפילו, מעוד מפלגות כמו קדימה. אני אשמח אם שאול מופז יצטרף למפלגה. אני אשמח גם אם אני חושב שהמפלגה צריכה לשנות את שיטת השריונים בפריימריז, שיהיה נציג למושבים, לקיבוצים, לדרוזים, לערבים. צעירים זה חשוב, אני יושב ראש צעירי העבודה באשקלון, אבל צריכים גם ייצוג לגמלאים, ייצוג לקיבוצים, למושבים. ואני גם קורא לכולם, יש את ישראל זיו, מזכיר הסניף, שמזמין את כולם, אני אדבר בשמו, לשבוע הבא ביום חמישי, מזכ"ל המפלגה, חבר הכנסת חיליק בר, מגיע ב6:30 לסניף המפלגה ברחוב הפלמח באשקלון, במגדל, בזק סטור לשעבר. ומה שחשוב, וזה משפט לסיום, שאחרי הבחירות
כולנו סניף אחד מאוחד, וכולנו מפלגה אחת, ואנחנו באמת באמת צריכים ללכת לאחדות ולאחד את המטות למען המפלגה. בהצלחה לכולם. תודה, תודה.